לצאת? עכשיו. טוב, כדי לחתוך פלפל אנחנו צריכים סכין קטן וסכין גדול. מתחילים עם הגדול, פותחים פה, סובבים, פה. פותחים את הסכין הקטן, פותחים את כל החיבורים, וחיבור האחרון, הופלח. קצת ניור, אין גרעינים, הכל נקי. יפה. נסדר פה את הגרעינים, ונשאיר לצד. הולכים באמצע, פורסים, באים עם הסכין הגדול, והופה, רצועות. בואו נגיד שגמרנו. עכשיו, מי שרוצה קוביות, יש לו קוביות. הלאה, מה עושים עם זה? לוקחים את זה, אופס, זהו, 100% ניצולת, פותחים גם את זה, וכמובן גם את זה. זהו, זה כל הפטנט, עכשיו תמשיכו לבד.